אתה הבנת באיזה מצב היא? הם לא מבינים שום דבר על המצב שם. למה לא מבינים שום דבר? הם רופאים. הם אינסטלטורים, הם לא יעזרו לה. מה לא יעזרו לה? היא תצא מזה. היא לא תצא מזה, לא ככה. היא תצא מזה. היא לא יכולה לצאת מזה. עוזי, די! תירגע, נו. אתם לא מבינים שום דבר. הוא מבולבל, הוא! תמיד הוא מבולבל, עצבני, עייף, חולה. אתה יודע מה עוזי? גם אני מבולבל. גם אני עייף וגם אני עצבני. לא מעניין אותי. די, אתה מבולבל, אל תבלבל לי את המוח. תוציא אותו מפה, אני לא רוצה שהוא יהיה פה בדיבורים האלה לאדם. לא תצא מזה, אני אומר לכם שלא תצא מזה. תלך מפה, תלך מפה, אתה שומע אותי? תלך! אתה לא תכניס את הטקסים המטורפים שלך מכל הסמים שדחפת לעצמך. חיים, אני מבקשת, די. ראינו איך טיפלתם במאיה. חיים, אני ראינו מבקשת, כבר. די. מספיק שלי סבלה ממך, אתה לא יודע כמה היא שונאת לגור קרוב אליך, אבל אין לה ברירה, כי אבא שלה פסיכי, והחברים שלו פסיכיים, וכל העיר הזאת פסיכיים!